אני רוצה לתת לכם שני יתרונות בכניסה לעולמות היזמות והכסף כבר בגיל צעיר. יתרון ראשון, ריבית דריבית. אלברט איינשטיין אמר פעם, ריבית דריבית היא הפלא השמיני בתבל. מי שמבין זאת, מרוויח. מי שלא, משלם. למה אני אומר לכם את זה? כי ככל שנכנסים להשקעות בגיל צעיר יותר, כך הפלא של ריבית דריבית עובד יותר בשבילכם. אני מאוד ממליץ לנצל את הגיל הצעיר ולנצל את הזמן לטובתכם. אתם תודו לעצמכם שנכנסתם בגיל צעיר. יתרון שני, להיכנס לעולמות היזמות והכסף בגיל צעיר, כי כשנכנסים לעולמות היזמות והכסף, לא מיד רואים רווח, אין קיצורי דרך. לוקח זמן עד שבאמת מצליחים לראות הוצאות. זה העולם. היתרון של צעירים זה שאין להם מחויבות והוצאות. זה מאוד חשוב בתחילת הדרך. אנשים צעירים, אין להם הוצאות חודשיות גדולות, משכנתה, ילדים, חוגים וכדומה. לכן הם פחות חרדים לסיים את החודש, ובכך יש להם יותר אוויר עד שהם יצליחו כיזמים לראות כסף באופן שיטתי וקבוע בכל חודש.